טקס שמקבלים משהו, נכון? אז היום אנחנו מקבלים את איזה חג? ט"ו בשבט. ועכשיו אני אדליק את נרות החג. לק של חג. חג שמח. אתם יודעים ילדים שחג ט"ו בשבט הוא חג שאלוהים ציווה עלינו לחגוג בכל מעת אדם. ובסוף הם אכלו ולכן הם גורשו מגן עדן, אבל בגן עדן גם היו עצי סרק, עצי נוי, עצי צל. גם עץ החיים. גם מעץ החיים בכלל. בואו אל הארץ ונקדם כל תפילה ורקדן העץ פריון והארץ יבולה את למצוא אילנות, את למצוא אילנות, את למצוא ולבנות. כך הולכים השוגים, רון ובגד ביד, מי מהיר ומי יפה, מי מהיר ומי נהר בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט. בכלום עץ נתתי, כתב זאב. ברכה זאב. המיר, זאב קוראים לו. בסוף אלוהים המשך אותם בחזרה לחזור לגן עדן. לא נכון, הם לא חזרו לגן עדן. לא, בסוף. עץ נתתי בחג אילם, בגני הקטן, וגחנתי לאדמה, ואמרתי כך, אני ואת קשורים לעד, בנטע ערך, יגדל ויצמח. בט"ו בשבט אנחנו חוגגים את ראש השנה לטפת. לאילנות. לא. מה זה אילנות? עצים. עצים, נכון. זה כמו יום ההולדת של העצים. נכון, יש פה מלא עצים וזיתים. העצים שבשלכת מתעוררים מתרדמת החורף. מתחילים לשתות מימי הגשם של השנה החדשה. נכון? גאים וניצנים. לא לדפוק, לא לדפוק. ולמה זכו אילנות לראש השנה מיוחד לעצמם? עכשיו אני מספרת לכם ילדים אגדה. מה פתאום צריך שגם לעצים יהיה ראש השנה? מה, לא מספיק שיש לי פה כתובה בתוך ספר התורה?
אלא רק בספר ההגדה. תקשיבו. ראו העצים שניתן ראש השנה לבני האדם. מה זה פה נותנים רק לבני האדם ראש השנה? באו ואמרו לאלוהים, כתוב בתורה, כי האדם עץ השדה, זאת אומרת, נמשאיתם דברי חוכמה. אז הוא החליט לקבל את הדברים של העצים ולתת להם ראש השנה משלהם. ואז שאלו אותם, באיזה חודש נקבע את ראש השנה שלכם? מתי אתם רוצים שיהיה ראש השנה שלכם? לבני אדם חוגגים בחודש תיש? ולעצים באיזה חודש חוגגים? איזה חודש עכשיו? כן, כן, נכון. שבט, יופי שיר, כל הכבוד, נכון, חודש שבט. אתם יודעים למה הם בחרו את חודש שבט? למה היא יודעת? היא בשבט. מה זה למה היא יודעת? היא יודעת? היא בשבט. אולי אמא שלה הסבירה לה הרבה. בדיוק. פשוט האילנות בחרו את החודש הזה כיוון שאנו צריכים למים. והמזל של חודש שבט זה מזל דלי. דלי, מה יוצא מתוך דלי? מים, העצים גם צריכים מים, אם לא, מה קורה לעצים? הם נובלים ומתייבשים. ולא עוד, אלא שבשבט זה זמן נטיעה, ויקיימו בו ישראל מצוות וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל מי חתם את זה? ילדים, אתם יודעים שהטקס שלנו, אני עושה אותו דומה לטקס של אמנון ידין. אתם רואים את החוברת הזאת? למה? הוא מחזיק אגוז ביד, אתם יכולים לדפדף ולראות שיש פה על כל מין ישיבת המינים. איזה מין זה? תמר. התמר, יופי דרור. צודקת, נכון? לא? נכון? למה לאדם? תכף, עכשיו, מה אמרתי לכם שהיין הלבן מסמל? את החורף ואת הקיץ. הלבן מסמל את הקיץ, את החורף, סליחה. אז עכשיו אנחנו נמצאים בחורף, תחילת האביב, אנחנו שותים רק יין לבן. מסמל את עונת החורף. השמש איננה מחממת מאוד, העצים בתרדמה ועומדים בשלכת, וסביבת החרמון מלאה בשלג, והבוקר צונן וגשום. לחיים, לחיים, שנה, לכבוד החורף. לחיים, נכון, להרגיש את עצמו, לחיים. לא חייבים לגמור כי הוא לא כל כך לעצור, הוא חצי לטוב. אוי, תבין. טקס ט"ו בשבט, את טקס ט"ו בשבט חוגגים לא רק בארץ ישראל, כל כך מתגעגעים לארץ ישראל, שהם עושים את הטקס הזה בפעמים פירות מיובשים רימון. המטפלות כתבו לנו את שבעת המינים. נכון, החיטה חסרה פה, נכון? הרימון עכשיו. נכון, הנה, אין פרי של רימון עכשיו, נכון? נכון, הנה. הנה הרימון. מה אפשר להגיד על הרימון? אין לו פירות. יש לו קצת עלים. יש לו קצת עלים. העלים האלה הם ישנים מלפני שנה או שהם חדשים? חדשים. הם ניצנים, אני גם חושבת שאלו ניצנים חדשים, עלים חדשים של העונה החדשה. אתם רואים? בט"ו בשבט העצים מתחילים ללבלב מחדש לכבוד האביב. הרימון משלכת והוא מלבלב. ומי זה? תנה. לא, הגפן. הנה, בכל שהמטפלות מצאו גפן עם מלא קטן. היא יבש, נכון, ממש משלכת. נכון, אבל יש לו גם בקור. יופי, יש לו גם בקור, איזה יופי. ושבור. שבור, כן, גם שבור יש פה. גם יש מה? גם כאן ישר, איזה יופי, לבי, נכון. כן, הוא פתוח. כן, יש פה גם סגור, צודקים. עכשיו הגפן משלכת.
נכון, אין לה פירות, והיא משאירה את העלים, היא ערומה לגמרי. אז שמתי כאן שני עצים ישרים ומשבעת המינים יש לנו גם את התמר מוני? כמו תמר שלנו, הנה תמר ותמר, נכון? שייכת לשבעת המינים. הנה תמר! מה עוד יש לנו כאן? איזה שיח של שבעת המינים? מה זה ילדים? מה זה? זה שייך לשבעת המינים? נכון. יש לנו גם זיתים בתוך הצלחת, יוסי דרור. וכמובן, חיטה מה הצלחנו לפני השאלה כל כך ערומה, בלי עלים, רק יפים. אז יש לכם מתחת לצלחת צורה של עלה, תרימו את הצלחת ותראו, יש לכם צורה של עלה תאנה מתחת לצלחת, אבל בגלל שאין עכשיו עלים של תאנה, המטפלות גזרו לכם מניינו תאנה. כל פעם שאני אומרת שם של אחד המינים אתם מוחאים כך, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה וגפן ותאנה ורימון ארץ ושמן ודבש ארץ חיטה ושעורה כולם ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון ארץ ושמן ודבש וגפן ותאנה ורימון ארץ ושמן. נכון, ורק אחרי זה עוד לא נפעמירה וגם נטעם מפריו הכבוש של עץ הזית. נטבול, עוד לא נטבול, מהזית הכבוש. יש שמן זית ויש גם זית. בבקשה, אפשר ילדים לטבול, לספוג את כל השמן עם הלחם. טעים? טעים ילדים? טעים מאוד. אין פה? כל השמן. אנו? שעורה? לא. קחי, חיטה וזית. כמה מינים טעמנו? אתם תאכלו ואני אספר לכם. מה בודק כנף של זית היונה הביאה לנוח? אז שיראו ואספר לכם. בעת המבול, לא, את התפוח עוד לא כי... לא צריך להיות. רק על מה שאני אומרת ומברכת איתכם. בעת המבול נמחק הכל מעל פני האדמה, וגם כל האילנות. כל העצים מתו במבול ילדים. ואולם על הר הזיתים בירושלים ישב אלוהים וקרבנו יין בתנו הומים שעות ויגבנו קורח מארץ תבקשי ואיתנו לכוח אין עדיין מה עוד תבקשי ואיתנו לכוח אין עכשיו תרימו איך קוראים לפריו? את התמר, נכון. להרים את התמר. נטעם תמרים לחים מברכת עמק הירדן ועמק בית שאן. בבקשה אפשר לטעום את התמר משבעת המינים ולא לאכול את החרצן. קחי, על התמר. בבקשה, תמר. לא את תמר באמת. אל תאכלו את תמר. צדיק התמר יפרח, צדיק התמר יפרח, צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון נפגע, כארז בלבנון נפגע, כארז בלבנון נפגע יפגע, כארז בלבנון נפגע, כארז בלבנון נפגע, כארז בלבנון נפגע יפגע. למי יש אח בגן שקוראים לו ארז?
נכון, לאדם יש אח שקוראים לו ארץ. לתת לכם רמז? אני יודעת, בתנה! לא. מתחיל ויני! מה קרה לכם? והענבים, נכון? והענבים גדלים על הגפן, נכון? אז תתאמו את הצים... לא אפשר גם מהלבן, כי גם הלבן יוצאים מהענבים. אז אתם יכולים לטעום רק צימוקים ולשתות טיפונת מהיין, נגימה קלה. זה לא נחשב לפה. אז לא. ויש שיר על הגפן, מטפלות תעזרו לי, הילדים לא מכירים את השיר הזה. שנמות ועברו אותנו בראשון לציון, שנמות ועברו אותנו בראשון לציון. תרימו את הכוסות ותשירו. שם ישנם נערות ענבים שוקטות לאות יין אדומות. מנין אדם מספרת כי העץ שמפריות העם האדם הראשון, האדם לראשונה היה גפן. כשגורש אדם מגן עדן, אדם וחווה, הם לקחו עמם ענף אחד של גפן. נכון. אני רציתי אם זאת אותו. לי יש טיפה, אבל יש הרבה כאן, אני לא אוהבת את זה כל כך. יש לה? ברכה? רק טיפונת הזאת. ברכה? הנה, רק טיפונת. תראו, היה לנו ורוד. אפשר לצעוק. יש לי עוד סיבוב. עכשיו לעבור. הנה, הנה, רק טיפה, אתה רואה? ורוד. הנה ברכה תבוא. נגמר לי הצימוקים. לי לא נגמר. לי לא נגמר. יש לכולם? רגע לא. איך קוראים לתאנה בעברית יפה? עוד היא מיובשת, אז איך? תני לנו רמז. בלי רמז אתם לא יכולים לזכור? בסדר, מתחיל בד. גבלה. כל הכבוד לגל, גבלה, כולם? עכשיו כולם מקשיבים לי. כל הדברת נפסקת. נטעם מפרי עץ התאנה הנקרא בשם גבלה. תתאמו ואני אספר לכם אגדה. לכל הפירות יש פתולת. מכל פרי זורקים משהו, נכון? מהתפוזים זורקים דקליפות, זורקים חרצנים, מהתפוחים גם זורקים חרצנים, נכון? כן. בתמרים יש גרעינים, בענבים יש בהם חרצנים, הרימונים יש בהם קליפות, אבל התאנה כולה יפה לאכילה, כמו התורה. כמו התורה, גם את התורה היא כולה טובה. אפשר ללמוד ממנה מכל מילה כפי שאפשר לאכול מעץ התאנה. נתתי חרצן. עכשיו אגדה על התאנה. פעם אחת בא אורח לארץ ישראל. הוא נכנס לביתו של איכר והתכבד בסבר פנים יפות. אמר האיכר לבנו, עלה בני לעליית הגג ותביא לנו תאנים יפות מן החבית. עלה בן לעליית הגג, הכניס את ידו לתוך החבית, והנה יש בה דבש. ירד אל אביו ואמר לו, אבא, החבית מלאה דבש, אין בה בכלל תאנים. אמר לו אביו, הכנס את ידך עמוק לתוך החבית ושם תמצא את התאנים. עלה בן לעליית הגג והכניס את ידו עמוק לתוך החבית ומצא בתאנים בתוך הדבש שעלה מהתאנים. התאנים היו כל כך מתוקות שהם הוציאו דבש.
להוציא כבר ניצנים, ואפשר גם לשיר על עץ הרימון. עץ הרימון נתן ריחו, בין יממיה ויריחו, שם חומתי דודק מנדוד, שם עשרות פירוטרים עד, נריח את ריחו, ריח הדנים, ריחו הנעים, פרי הדר, ואפשר לטעום מפרי הדר. בבקשה. בתוך הצלחת ילדים, הבא שלנו פה זה צמצמת עם הריבה, עם הריבה של ריבת התפוזים שעשינו. עשינו ריבה מתפוז סיני, תראי לנו טוב את תפוז סיני. יש להם בצלחת. לכל ילד יש יש ריבה, אבל אין להם את התפוז הסיני. יש להם ריבה. אתה לא רואה להם שלם, הנה, מתפוז סיני, אז בבקשה, קחו את הכפית שלכם מתוך סלט הפירות ותטעמו את ריבת התפוזים שבתוך הצלחת. לא את זה. ריבה, את ריבת התפוזים, ג'ני, ריבת תפוזים. אבל לפחות תטעמו, כן? מי יודע שיר על פרי הדר? עסיסי, תגידו עסיסי. יש לו מיץ בפנים. גם התפוז היה מיץ, היה עסיס. יותר בון. אפשר לטבול בריבה. המטפלות כמובן. זה טעים לך? תפוח עם שמן זית, זה טעים? משיר על תפוח. קטן חבל חבל על התפוח שנפל בראש העץ שנפל והתפוצץ. יין אדום מסמלת את האוויר. הצמחים נהנים מן האדום שהוא חום השמש ומהלבן שהם גשמי החורף. לא מנצח או הלבן מנצח? למה? הם שווים. אבל הם שווים. הם חצי חצי. אתה רוצה שהלבן ינצח? אניה לחיים ולשתות אביב בשדה באח עציצי אתם ילדים גדולים, אתם צריכים מאוד להיזהר. את האגוז ואת השקט צריך ללעוס טוב טוב עם השיניים שלא תחנקו כי זה מאוד מסוכן. יש ילדים שנושמים את האגוזים או את השקדים לריאות וזה נורא מסוכן אחר כך. זה שקט עם האגוז, לא שקט, כן? צריך לאכול לפי מה שאני אומרת ואיך שאני מברכת. נטעם מגלעינו הטעים של האגוז הנתון בקליפה קשה. נכון, לאגוז יש מסביב קליפה נורא קשה, אבל הגרעין הוא טעים, אפשר לאכול אותו בתיאבון. זה חיים. וגם את השקט. נרים את השקט. טעים, נכון? ילעשו טוב טוב טוב. נו אלינה, קחי שקט. את השקט הכי טוב צריך. ואת השקד להרים, נתבונן בענף הפורח של עץ השקדיה. טוב טוב. מבשרת פורחת, ותשחטי הגיעה.
עץ החרוב ונשים לב לצורתו המיוחדת. למקום בטוח. ונדהם ונהנה ממתיקותו, כי החרוב הוא מתוק, בבקשה אפשר לטעום. זה גרעינים. לא, זה גרעינים לא. תטעמו את החרוב. לא, גרעינים זה לא גרעינים, זה זרעים. נכון, זה זרעים? מה קורה לזרע שנופל לאדמה? הוא נופל! ראיתם מתחת לעץ החרוב איך נבטו? כל הזרעים של החרוב נבטו? נורא יפה. אבל לך יש קצת של החרוב. תמשיכו לטעום את החרוב ואני אספר לכם אגדה על חוני המעגל. אמר לו, ל70 שנה, רק עוד 70 שנה לפני הפרי הראשון. נכון. אמר לו, מה, כלום יודע אתה שתחיה 70 שנה? אתה חושב שאתה תחיה 70 שנה? אתה כבר כל כך זקן, אתה לא נותנים רק לעצמנו. אנחנו נותנים את זה לדורות הבאים, לבנים שלנו, לנכדים, לכל מי שיבוא לעולם אחרינו. שתנו? שתנו עץ. ועכשיו ילדים, יש לנו כאן עוד שתי... סליחה, זה השזיב, הוא עסיסי או מיובש? הוא עסיסי או מיובש? יבש, הוא מצומק, נכון? בבקשה תטעמו את השזיב. אין רחל גם בתוך השחור. ואת המשמיש. תטעמו גם מהמשמיש. מה החלטית הזה ככה? טעים לכם? טעים. לא ככה לא צריך לאכול צהריים. לקח לשנה הבאה. וכוס אחרונה, כוס רבין אדום. אדום. עכשיו רמונה. נתן רמונה. נתן בפתיחה. בפתיחה. ושיר אחרון חביב. ט"ו בשבט, ט"ו בשבט, חגה יום לגן וחלק. תכף אני אגיד. גם טקס ט"ו בשבט, חג שמח לכל הילדים ולכל המשפחות ולמקבלות, לכל העצים, ונברך את האדמה ושיהיו המון המון גשמים. עכשיו אתם יכולים לאכול משהו. אפשר להתחיל לטעום את הסלט פרק. אני רוקדת את זה. כולה כזה טוב.